היי, אני עידן זרמן. ואני בחלה, אני ארז רונן. אז אתה קפטן ארז רונן, או סגן, מה אתה? אני באמס רב סמל, לא? סמל משנה. אני לא יודע, לא יודע איזה דמות אתה משחק. לא יודע, אני אינסיין. אוקיי, אינסיין, סטאר טרק, ברידג' קרו, זה מה שאנחנו משחקים, שזה הסימולטור גשר הפיקוד של סטאר טרק, שיוביסופט הוציאה לכל פלטפורמות ה-VR, כחלק מהיוזמה המוצלחת שלהם, ליצור משחקי מולטיפלייר שאתה יכול לשחק בהם גם בפלייסטיישן VR, גם בווייב, גם באוקולוס, וכולם יכולים לשחק עם כולם. אנחנו גם ככה נשחק סולו אדוונצ'ר ברשותנו. והרעיון הוא שאנחנו ברידג' קרו, ברידג' קרו של סטאר טרק. כן. קפטן, קמפיין מישן, יאללה לאנש, נו. אני יכול להעביר לאוריג'ינל אנטרפרייז? לא, אולי אני יכול, הנה. לא, בוא נהיה באנטרפרייז הרגילה. I'm going בסדר. בוא נראה מה קורה פה. אני עכשיו בחרתי משימה באנטרפרייז המקורית. יש פה עוד ספינה שהיא חדשה למותג. והרעיון הוא שזה בעצם משחק מולטיפלייר, שכל אחד משחק תפקיד אחר, קפטן, הלמס, טקטיקל ולא זוכר מה עוד. הקפטן שולט על מה לעשות, אומר לשאר הצוות, איך קוראים? אתה תעדק את זה, אומר לשאר הצוות מה כל אחד צריך לעשות, ואז כל אחד מקונסולת הפיקוד שלו צריך לעשות דברים בהתאם לנסיבות. כשמשחקים בשחקן אחד, אז אתה מאייש את כל התפקידים, אתה פשוט קופץ. Captain's log supplemental. Our delivery of supplies to the research facility will have to wait. We picked up a weak signal from a distress beacon and are investigating now. אוקיי, אז אפילו לא הקרוע המקורי. כן, אתה קפטנית. כן, האמת שלא שיחקתי בספינה הזאת, אז אני לא מכיר את ה... יש אבל איזה... Okay. This is an SOS to any vessels in range. We were damaged by a harmonic resonance pulse and have lost multiple systems. We're dead in the water here. Please help. טוב, בעיה, אני חושב שאמרתי את זה באחת ההקלטות, שהבעיה הכי גדולה של המשחק הזה, אז שהוא נורא לא מתחשב בזה שאתה לא משחק בחלל ריק. אז בשביל להתחיל להגיע לכפתורים האלה, אתם רואים, אני נתקע בספה והייתי צריך לעשות פה מבנה של... אתה רוצה איזה טיפה ימינה? אולי כדאי, גם אני נוגע בך. מה קרה פה? זזתי ימינה. לא, מה שרימה את זה, אני... לא, צריך להתקדם יותר ולהזיז את זה לפה, ואז אולי אני לא... מה אני צריך לעשות בקיצור? אז הנה, אז יש פה את ההנד סטיישן, את הטקטיקל, ויכול להיות שזה הכל בספינה המקורית, ואז אני יכול to take over. אז זה ה... אני ממש לא רגיל ה... אתה רוצה להחליף על ספינה של השנייה, שתקל? כן, בדיוק. יש את הדרך להראות את ה... הנה, וואו. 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 אוקיי, בואו נחליף לספינה, כי אני כאילו לא מבין מה עושים פה, זה נהיה משחק של כלום. בואו נראה אבל איך נראית הקודם, העמדה הזאת. סתם כזה מעניין אותי, מה זה בכלל? כאילו, אתה פשוט עשתה, פעם אתה עשתה את האנטרפרייז, הצניחו אותך לתוך עמדת הקפטן באנטרפרייז, ואתה מצפה פשוט להשתת על הכל. כן. ככה סתם, כאילו שזה לא צריך שנים של אימון בסטאר פליט בשביל להטיס את האנטרפרייז. איזה מוזר, טוב, צריך ללמוד את זה, אבל בואו... אז זה האנטרפרייז המקורית, שזה כנראה באמת למעריצים בלבד. הספינה, אגיס, איך שלא קוראים לה, השנייה היא כבר קצת יותר פשוטה לתפעול.
לא יודעת כמה למעריצים זה שזה לא מהצוות המקורי ולא זה, אז כאילו זה פשוט נחמד, אוקיי, שיש לך עוד ספינה, זה הכל. נכון. טוב, אז אני עושה סולו אדוונצ'רס. זה, התנועות ידיים פה נראות מאוד בביליות. אני מניח שזה לא משנה לך בכלל שאתה משחק. לא, זה נראה... תראה, זה כן החלטה שעשיתי, אפשר לשחק במשחק הזה גם עם... עם... בלי ידיים? בלי וידאו של ידיים? לא, עם שלט רגיל. ולא רציתי, כי עדיין זה יותר נחמד. אבל זה גם יוצר את הבעיות, שהמיקום של הכפתורים במרחב של ה-VR, חושב משום מה שכולם משחקים על כיסא משרדי אולי, כאילו, אבל זה גם לפלייסטיישן, ואני משחק, כאילו, מי שמשחק על ספה, בבעיה. Captain's log start 8225. הנה הספינה הזאת, היא גם מאוד אמה לאנטרפרייז. כן. קצת חבל לי שהם עשו פה, כאילו אני מרגיש... כאילו הייתי ממש, אני ממש מתחילת המשימה. זה בסה. טוב. הוא לא שמר לי איפה זה, זה משימות ארוכות מסתבר, כאילו שיחקתי זה שעה ו... אוקיי, אז פה גם יש לוטנט, יש גם... engineering, tactical והלם. יש כזה, בוא. לא עשיתי? Opening jam. Aegis, we have a freighter coming into dock and we've had a little trouble lately with smugglers trafficking invasive species. On your way out, I think it'd be best for everyone if you could just verify the ship isn't carrying any wildlife. Objectives, objectives, objectives. נו, נו, תראה. הנה, objectives, מה? היה לך objectives? היה לך לסקן משהו? כן. אוקיי, אז אני צריך to scan רסוגה, אוקיי? אז אני צריך ללכת להלם סטיישן. אני יכול גם לתת הוראות, אבל כאן אני צריך להיות בהלם סטיישן. ואז אני רואה ש... אני צריך קצת לקרב את זה אליי, אוקיי. אני צריך להגיע לכאן, אז אני צריך פה עם זה קצת לכוון את הכיוון, שזה תמיד קשה. אני גם לא רוצה להתנגש בתחנת חלל ולהתחיל לשוט. אל תתנגש. לוקל אימפולס פוור? מה זה לוקל? עוד מעט נגיע. לא, עכשיו אני הלוקל. לוקל זה ממש... עכשיו, מכיוון שזה משעמם ואיתי, אז אני יכול גם לחזור רגע לקפטן ולבקש להסתכל על, על engineering tap over ולתת עוד, איך זה הולך? לתת עוד לתת את כל הכוח הזמין לאנג'ין. ואז אני אוכל, כן, אני יכול גם להסתכל מפה. וואי, אתה בחלל! כן, ואז אני אוכל, לא, לא, ואז אני אוכל, המהירות, מקודם הייתה רק עד 1,000 ועכשיו היא עד 500, היי 5,000, ואז יותר זה, אוקיי, אז אני צריך לנסוע לכיוון הרכב הזה. חמוד שהצפצופים של זה הם מאוד סטארטריקים. אני צריך לחכות שזה, ברגע שהוא נכנס לקשת הזאת, זה אומר שהוא בטווח סריקה, פול סטופ. הנה הדבר הזה. אז בואו נלך עכשיו לטקטיקל. או שנעשה ריס שילדס. כן, נבחר את זה, נעשה סקן. לוקח קצת זמן. No life signs. נראה לי ש... סבבה, עכשיו אני צריך ל-Warp to Gamma Hydra.
טוב, אז נחזור לחבר, הנה אתה, נחזור לחברנו ההלמס. וואו, צריך להגיע לגמ ההיידרה. engine not set to work. בעיה, מה עושים, עידן? אתה מצמיד את המצמרי פלזמה ל... אני פשוט מעביר את זה לרופ. מצמידים הסינכרונים. מעביר את זה לרופ ועושה צ'ארג' קויל, זה הכל בסדר. זה היה כאילו, לא. ואז... ואז נועל את כל שאר האפשרות, אפשר לשים כאן סיסטם דיספליי שזה חמוד, ואז... הנה הספינה שלי. אוקיי, בסדר. וטענו, אתה מרוצה? אז עכשיו זה יצר לי כזה וקטור שאני צריך להתכוונן עליו. אני פעם מבין את ההגה הזה. אני לא אוהב את ההגה הזה. אני צריך... אתה לא... זה נראה כאילו אתה עושה רק ימינה ושמאלה. אתה לא, כאילו אתה לא עושה למעלה ולמטה. אני לא מבין מה ההבדל, זה כנראה מהירות. לא, זה מרגיש כאילו אתה לא, כאילו אין לך, כאילו אתה זוז בחלל דו-מימדי כזה, אבל אני מניח שאתה גם יכול לזוז למעלה ולמטה, לא? אולי? נו, אבל עשיתי צ'ארג' וורפ, לא? מה קורה? מה עשיתי לא טוב? רגע. Don't point that thing at me. לא, למה אני בטקטיקה? לא, תחזור! מה לא עשיתי נכון? Charge coils? Warp coils charging. אז רק לכמה זמן מחזיק כאילו? אבל עשיתי זה די מהר. Warp coils charge. כן, יש לך 30 שניות. אוקיי, אז בוא לא נטעה בכפתורים שוב. בסדר? אני ברור, טה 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 בואו, זאת הרי הסדרה השנה, אז... אוקיי, יצאתי מוורק ועכשיו... אז שוב, זו משימה שהתחלתי לעשות והיא מורכבת מהרבה הרבה דברים. מה שאפשר לתת גם לזה? לא, אימפולס זה לאחר כך. באמת, חלק מזה זה פשוט. We have a crew of 6. I request that you take us aboard your ship as soon as possible. יש לי טלפון, מסתבר. כן, נעמה. תסנן את זה בינתיים, סליחה נעמה. אני סטאר טרק קפטן, אני לא יכול לקרוא את זה. פיקארד כל הזמן סינן את אשתו כשהתרסק. יש פה המון דאון טיים, סליחה, אני בביא המות הרבה לדבר. כן, אבל... כאילו, תראה, אני פשוט מחכה עד שזה יגיע, כאילו, אין לי הרבה מה לעשות ואני יכול לעשות זום. יותר מהר? לא, זה הולך לספיד. וואו. אבל שוב, זו המשימה הראשונה, אז אני מניח שזה... אין אימפולס? אימפולס לא עושה את זה יותר מהר? לא, אימפולס הוא נותן לי לעבור, כאילו, הוא די דומה לוורפ, רק בתוך המערכת כוכבים. בדרך כלל, לא, העניין הוא שזה שוב, כאילו, וחלק מהעניין שזה המשימה הראשונה, ברוב הפעמים הנסיעה הזאת בתוך כאילו למטרות האלה גם צריך להתחמק מכל מיני מיינס בדרך כמובן פרוסטאפ לא רוורס, אוקיי בסדר, הגעתי לזה בוא נסתכל שוב על הטקטיקל סקן אז יאי, מה זה מגניב שמשחקים את זה במולטיפלייר? כן, במיוחד, כן וחלק יש לי חרדת ביצוע באנגלית במשחקי מולטיפלייר אני לא יכול לעשות זה כי השילדס אקטיב אה,
אני עושה לוק לחבר'ה שתקועים בחללית הזאת. מה זה הזמן שסופר? זה הזמן שלוקח לעשות... שנשאר הדלוק? כן, אני מניח, שוב, זה טוטוריאל, אני מניח שבמשימות הבאות, אז אתה צריך גם לעשות את זה בזמן שיורים עליך, או אתה יודע שאתה... פה הניהול משימות הוא מאוד... מה? Tactical scan required? לא, אני חושב שסיימתי פשוט. בואו נחזור לקפטן ונראה מה... זה בעד הסאונד, לדעתי. הסאונד מאוד חלש. לא, הוא נקטע גם. נו, יש לי שיחה. אוקיי. אין לך שיחה. נו, אני אתן לך, אבל באחת הסנים. קפטן, we've lost contact with one of our survey vessels, the USS Nicholson. כן. You're the closest ship to their last known position. We need you to locate the vessel and render any aid they may need. כן. כן, צריך, אפשר להבין שאני קרוב לאיזו ספינה ש... הנה, עכשיו אני צריך לעשות impulse to section 6, אז... לא, אני מתבלבל בכפתורים כל הזמן, לא יעזור. עכשיו אני אומר ל-impulse, ואני צריך ללכת ל-section 6. Plotting course. ואז הוא שוב עושה כזה וקטור כזה שאני צריך להתיישר אליו. רגע, זה באמת כאילו זה אולי למעלה למטה פשוט, כן. אוקיי, אז... לא, באמת ההגה הוא כאילו יותר פשוט ממה שחשבתי שהוא מעצמו לימינה למעלה למטה. אבל יש לו את האוברטיים המעצבן. אוקיי, בסדר. Good enough. אימפולס. מה אני צריך ככה לעשות? טוב. בעיה. לא! לא! יש איזה משהו קום. כן, כן, אבל... אבל לא, לא באמת, כי... וכך נפלה ספינת חלל אייגיס. וואו, זה נורא. טוב, בקיצור, אני לא יכול לנסוע. אוקיי, עכשיו אולי? תודה. זה משהו ש... זאת אומרת, זה גם בעיה בסדרה, פעם. נכון. הם ניסו, אבל היה שם קיר וספה, והם לא אכלו כאילו... זה משהו שהמשחק הזה חי... כאילו, משהו שם, משהו... לא. זו בעיית VR כאילו בסיסית, שלא ברור לי למה קורית כאן. וחוץ מזה שוב, אין פה, אנחנו... אפשר להמשיך, אבל... אז נשאר ממה ששיחקתי, זה מאוד אומר, רק שנהיים מאוד משתנים. זאת אומרת, עכשיו במערכת שנגיע אליה, אז יש כל מיני מוקשים, מוקשי. מוקשי חלל. הנה, אלה ומיינס כאלה שצריך להתחמק מהם בזמן הנהיגה למטרה. ויותר כוכבים ואסטרואידים וכו', ואת הספינה שעכשיו נמצא צריך להשמיד אחרי שהם מוצאים ממנה את האנשים. עוד לא הגעתי לממש קרבות. תראה, תסכן בחוץ להסתכל בחוץ? כן. תוציא ראש רגע בחוץ החללית. טוב, הוא יפה. כן, הוא נראה מגניב. יותר מסטארטרק. כאילו שוב, אחד מהדברים שדווקא חסרים לי פה, ומשהו שתמיד זה להרגיש כמה החלליות האלה גדולות, כי עדיין עכשיו אני כאילו אני מעליה, אבל היא די קטנה, זאת אומרת. כן, אני... וחבל לי שלא עשו איזה שוט אחד כזה שפתאום אתה מבין כמה האנטרפרייז או כל חללית אחרת היא דבר גדול. פשוט רק צריכים לשים אותך בגובה כאילו
שאתה עומד על החללית ולא מרחף כמה סורקוטים מעליך. כן, אבל אני חושב שזה, אני נורא רוצה שיהיה את המשחק הזה לעוד אנשים דוברי עברית, כדי שאני אוכל לשחק אותו איתם. נשמע אבל כאילו דרך חידה שלנו שזה באמת יהיה פופולרי במולטיפלייר, זה שזה יהיה גם לא רק ל-VR. שאני קצת מופתע שזה לא, שאין את האופציה הזאת, כאילו שזה לא יהיה רק ל-VR. נכון, כי תכלס ה-VR-יות כאן היא מאוד... כן, טוב, לא יודע. בסדר, אז זה סטאר טרק ברידג' קרו. אני ממש כיף לי איתו, כאילו שוב מהמעט ועם ה... אוי ווי, הולך להתפוצץ עליי רימון, הולך להתפוצץ עליי כזה. אני אבל ממש חוץ מזה שהולך להתפוצץ עליי ספייסמן, אולי לא, אולי ניצלתי. אני ממש נהנה איתו. הנה, אוי. ואני חושב שאם איכשהו נגיע ל... אם עוד אנשים יקנו אותו, אז אולי נקליט לו let's play בו כמה מאיתנו משחקים בו ביחד, נראה לי שזה הרבה יותר מגניב. זה אני חושב היה let's play עם הכי מעט יריות שקטנו אי פעם. אתה רוצה שאני אראה? כן. ובזמן שאת תראה, אז נגיד שאם אתם רוצים לראות עוד סרטונים שלו שבהם אנחנו אוהבים יותר, אז אתם יכולים להיכנס או לבדוק בורס זה ביוטיוב, או להיכנס ו... אינסטרטרק, איזה סטארטרק זה? אתם יכולים להיכנס או בורס ביוטיוב שלנו, או להיכנס לגיימפציו.il, ושם יש קישור לערוץ שלנו ביוטיוב שהזכרתי עכשיו, ולדף שלנו בפייסבוק ולחשבון טוויטר, וגם שם עולים כל הפרקים של הפודקאסט פעם בשבועיים, והסרטונים כשאנחנו מעלים כאלה. זה הכל. ארז, תעשה ביי במשחק. Bye. Bye bye. Sensors are detecting.